תחת הנשר הירקון, כולם חוזרים למשהו, פנים לסיליקון. תמיד יש איזה מישהו שמנסה בכוח, אבל רק מעצמו הוא לא יכול לברוח. הרדיו מבזק קצר מלא צרות, כולם חיים עם זה וזה לא יכול לקרות. הם מספרים לנו שזו מלחמת העולם, אבל יש לזה במאי מהפרט וצלם. קשה לצאת מתל אביב, כי כל השאר רק מסעד. תעופה, כולם עוברים בדרך ולהם תרופה. כאן הם לא אומרים תשתוק ותהיה נחמד, אתה יכול לשים את המחט עד שיגמר לך הצד. נוסע בטיילת ברדיו סלאט, ואנשים כאלה נשארו מעט. יום אחד האדמה תתחיל לרעוד, לכל אחד מגיע זהות, פנים כבוד. מסביב השן דמשק מגיע עד כאן.